אני אגיד לך, אז זהו, אני ידעתי שזה מה שתשאלי, כאילו זה ברור, זה השאלה הבאה, כאילו. אז קודם כל נניח שכן, אז מה עדיף? עדיף שאפתנות ולסבול, או חוסר שאפתנות ולא לסבול? בוא נניח כן, אני נגד שאפתנות. אה? לא, אני שואל ברצינות, קודם כל. כמו שאומרים, הכל צפוי במשך לשפה, מה אני עושה בכלל? לא יודע. אני אשאל ככה, גיל 80, מחכה, שידור סיסיות. אולי. נראה אותך, את יכולה לעשות את זה? נראה אותך מצליחה. הנה, אני אומר לך, תנסי, תראי שאת לא מצליחה. נו, אז את רואה? כי אנחנו אפילו לא סגורים על זה שהכל צפוי. לא, אני אומר לך, בואי, אני אומר לך, הכל צפוי. עכשיו נראה אותך חושבת על המקום, את לא יכולה. תחשבי שהכל צפוי, בכל מקרה את עושה את הפעולות כאילו על אוטומט. זאת אומרת, גם אם הכל, זה שאת עושה... אולי גם זה צפוי. נכון. נכון. חוכמה היא באותו רגע שאת עושה משהו אחר, זה כאילו להיות במין סוג של חלום כזה על החיים. אני עושה משהו, והרע והטוב אינסטינקטיבית כבר, כאילו, מתבטאים בעשייה הזאת. כי ואז אני לא אומר שזה רע או טוב מה שקרה. למה? תגיד שזה רע או טוב. זאת אומרת, אני יכול להגיד, לא רלוונטי. אני יכול להגיד זה רע, אני יכול להגיד זה טוב, אבל האקסטרה במרכאות סבל שנוצר מזה, זה הרצון שזה יהיה אחרת. אבל צריך לרצות שיהיה אחרת. אם אתה תגיע למצב שבו לא תרצה ששום דבר יהיה אחרת, אתה לא תאכל ארוחת בוקר. ואז אתה תמות אחרי יומיים. זה לא בהכרח שזה רע. אני לא, נכון, אני לא נגדך, שלא לא ספק. נכון. אבל רק שתביני, יש פה שני צדדים למטבע. אני בעד שאפתנות. דרך אגב, מה שאני אומר, להגיע לזה, זה הרבה יותר קשה מכל הפרויקטים שתציבי לך אי פעם. את מדברת על שאפתנות, נראה אותך מגיעה לזה. קחי את כל השכל של כל האנשים. אני לא לעשות כלום. כן, דוגמה, נראה אותך. קחי את כל האנשים בעולם הכי שאפתנים, הכי מצליחנים, נראה שהם הצליחו לגרום לעצמם לא לרצות. קחי את כל משאבי האנושות כולה. זה הרצון זה כוח חיים. כל מה שאני אומר, אני הכי שאפתן בעולם. למה? כי אני אני מבחינתי לא שאפתן. אבל אני אומר, לא, כן, באידיאל שאני מציג אותו, אין אידיאל שאפתני מזה. האידיאל שבו תחווה שלמות בכל רגע מחדש. אין דבר יותר שאפתני מזה. למה? כי כל השאפתנות שיש בעולם, היא לא נוגדת את טבע האדם. אני מציב אידיאל שהוא נוגד את הטבע האנושי שלך. הטבע שלך זה לרצות יותר טוב, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, אני רואה אותך מביא את עצמך למצב שאתה לא רוצה יותר טוב. הטבע שלך זה לפחד מהרע, אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, את הפרויקט הכי קשה בחיים אי פעם שתתקל בו, זה לשנות את עצם קיומך. אני רואה אותך לא חווה את העני של עצמך. שאתה לא תדע להבדיל בין אני ללא אני. שמבחינתך שאתה תסתכל על משהו אחר, אתה תרגיש שזה אתה בדיוק כמו שאתה אומר את המילה אני. יש מחלות אחר. יש מחלות אחר. לא בשלמות. כל מה שאני בא להגיד פה, שאפתנות, קודם כל שתביני, גם אחרי שתביני שהכל אחד, אז תהני הרבה יותר מהחיים, ואז תוכלי להיות שאפתנית באמת, כי את לא תפחדי שיהיה לך רע. למה בן אדם לא שאפתן מספיק? כי הוא מפחד שיהיה לו רע. ממה נובע חוסר שאפתנות? חוסר שאפתנות נובע מכך שאדם מפחד שיהיה לו רע. אבל אם הוא היה... מה זאת אומרת? הוא אומר, אם אני אשאף לזה וזה ואני אקשה לי, יהיה לי רע. זה הקרעון. למה אין לך ביטחון עצמי? או שאם אני אשקיע יותר מדי, כסף אנרגיה. אתה מפחד שיהיה לך רע. אתה אומר, אולי זה לא יצליח. זאת אומרת, שלא יצליח שהיית מספיק טיפש לחשוב שהכל אחד, במילה היית אדם הרבה יותר שאפתן. זאת אומרת, לא יצליח שתהיה באחדות, אתה תוכל להרשות לעצמך להיות שאפתן לכל דבר, כי אתה לא מפחד מהרע. אני הכי שאפתן מכמה סיבות. קודם כל, תביני. קודם כל, אני מציב את האידיאל הגדול ביותר בעולם. נראה אותך גורם לעצמך להרגיש טוב בשלמות מוחלטת כרגע. בלי לעשות כלום, בלי מאמץ, בלי להצטרך לשכנע את עצמך שהכל טוב, ושיהיה לך כל כך טוב, עד כדי כך שהרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זה כמו תודעה של ילד. לא, ילד גם רוצה להרגיש טוב. גם ילד אכפת לו מה קורה איתו. זה כמו תודעה של ישות שלא קיימת. אוקיי, זה נראה לך ריאלי? את לא שאפתנית מספיק. כי מה? כי אני לא מאמינה שאפשר. לא, כי אני שאפתן, אני אומר נשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. אני כל כך שאפתן שאני אומר לך, צריך להשיג את זה גם אם זה לא ריאלי. את אין אפשרות, מה, איך אני יכולה לחוות שאני לא קיימת? אני אומר לך, אז עכשיו בוא תהיה שאפתנית, נראה אותך משיגה את זה. קודם כל שתביני, אדרבה, אני בעד שאפתנות. מעולם לא היה דבר יותר שאפתן ממה שאני אומר. אני אומר, תבין את כל המציאות, יש משהו יותר שאפתני מזה. ותגיע עוד למוחלטות בזה, לא תבין איזה תיאוריה.
שתבין את זה יותר טוב ממה שאתה יודע שאתה קיים. שתבין את המציאות, שיהיה לך כל כך ברור המציאות הזאת, יותר טוב מאשר שברור לך שאתה קיים. אין שאפתני גדול מזה. ועכשיו אני אומר לך דבר נוסף, גם אחרי שתביני שהכל טוב והכל אחד, זה לא יעלים לך את הרצון לגמרי. אתה תמשיך לשאוף, אבל אז תוכלי לשאוף דברים יותר גדולים, כי לא תפחדי שיהיה לך רע. כאילו, כי אני לא מפחד מכישלונות בעצם. כי אין דבר כזה כישלונות, זה כמו משחק. אין דבר כזה כישלונות, ואז את באמת תוכלי ליהנות מהחיים. אבל נחזור...